así. התקליט הראשון שעשיתי, מי שמכיר אותו, זה היה תקליט שנקרא חיפשתי שירים לצאת לעולם, חיפשתי מילים להיות עם כולם, חיפשתי שירים לצאת לעולם, חיפשתי מילים להיות עם כולם, חיפשתי מנגינות לשיר, רציתי לשוט לעלות על הגל, רציתי לפרוס שתי כנפיים אל על, לטפס על כל גגות העיר, אבל לא היה לי מסלול להמריא, לא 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 היה לי נמל, אולי לא בניתי לי כמה קשרים, אולי לא בניתי אולי לא היה לי מזל, לילה בלי כוכב וקר בחדר, עלו בין הקירות מחול של צלליות ומחשבות צצות רצות בלי סדר, כצללית מול שקיעת גמדומים, הייתה זו פגישה מלאה מסתורים, אז שאלתי אולי את עמית למה לא, תשובתך הקצרה הייתה לי עולם ומלואה, ופתאום לא היה שם יותר להגיד פרט לשמך שניסה על כנף רוח הרבי שלום שומרים כי דמיון מתחלף במציאות ונדמי כי הים מלהט להטות, את ניצבת חרישית והיית אמיתית, והיה מגלב שם נתן לי מתנה את שלומי, חיבר בליבי פינה אפלולית, שלומי
ופתאום לא היה שם יותר להגיד, פרט משנה שניסה על כנף רוח ערבית. שלום.